שלום, בשיעור הזה אנחנו נלמד על אקורדים. שני סגנונות של אקורדים, דבר ראשון, עולה יורד. והחלק השני, אקורדים שאנחנו מקישים אותם עם שני ידיים בו זמנית. אנחנו נתחיל מאקורדים עולה ויורד. שוב פעם, כמו בשיעורים הקודמים, נכנס לספירות של 1 עד 4, שכל תיבה היא 4 פעימות, ונשלים ל-4 תיבות. אז התיבה הראשונה שלנו הולכת ככה. 1, 2, 3, 4. בעצם בחרנו שלושת אלה בתור האקורד שלנו. ואנחנו עוברים לצד השני. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. וחוזרים חלילה. אקורדים, אני מתכוון לכך שיש בכל סולם ספציפי, תלוי בפנטיקו, יש אקורדים שנשמעים ממש טוב ביחד לעומת דברים אחרים. עכשיו, אם תיקחו את הפנטיקו ותחצו אותו בחלק הזה, תשימו לב שאקורד צריך להיות ממספרים שהם לא קרובים אחד לשני. עכשיו נלך על ספרות של לשוניות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. בפנטיקו הזה יש 9 מספרים, 9 לשוניות מסביב, ו-1 ו-2 בפנטיקו הזה ספציפית נשמעים טוב ביחד, אבל ככל שהקפיצה גבוהה יותר במספרים, זאת אומרת 2 ו-4, 3 ו-5 נשמע יותר טוב, וכאשר המספרים צמודים אחד לשני, אם ניקח את, שימו לב, 1, 2, 3. אז 2 ו-3 ביחד זה לא נשמע טוב. ובגלל זה האקורד יש לו טיפה מרחב גדול יותר בין הקפיצות של הלשוניות. 1, 2, 3, 4. עכשיו אם ניקח את 2 ו-4 זה נשמע טוב. ואותו דבר, אם ניקח שני תווים של קפיצות שהן צמודות, זה נשמע פחות טוב. לכן, אם תשימו לב, את הפנטיקו הזה אפשר לחלק לחצי, מספרים אי זוגיים, מספרים זוגיים, אז כל האי זוגי ילך טוב ביחד אחד עם השני, וכל הזוגי ילך ביחד טוב עם אחד עם השני. אוקיי, נחזור שוב פעם, אחרי שהבנו קצת איך האקורד בנוי, הוא בנוי, יש עניין של או שלושה תווים, שזה האקורד המלא, או שאם אנחנו מקישים עם שני ידיים בשני תווים, אז האקורד הוא לא אקורד מלא, אבל הוא שני שליש אקורד והוא נשמע מצוין ביחד. ושוב, סדר אקורדים העולה ויורד. 1, 2, 3, 4. נתחיל באותו תו, ולפני שעוברים לתו הראשון שוב פעם, עוברים לאקורד אחר. עכשיו כמובן שלא כל תיבה חייבת להיות אקורד נוסף, אפשר לעשות שתי תיבות אקורד ושתי תיבות אקורד, ואפילו בתיבה הרביעית לעשות סיום מעניין. והדוגמה הולכת ככה. עכשיו שניים שניים, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. עכשיו נעשה את אותו הדבר, רק שניקח אקורד שהם לא בהכרח מתווים צמודים. ניקח את 1, 2, 3, וניקח את 1, 2, 3. וזה הולך ככה. ככה אפשר לעשות על אותו הדבר, אם זה 1, 2, 3, או וגם באותו אקורד ספציפית
אם עד עכשיו עשינו 1, 2, 3, 4, אפשר לשנות את הקצב, לעשות 1, 2, 3, 4. 1, 2. שזה מאוד דומה לעניין שעושים פריטה בגיטרה. עושים את אותו אקורד, רק משנים את סגנון הפריטה. פעם אחת פרוטים הכל, פעם אחת עושים עם האצבעות, פעם אחת למטה למטה למעלה. בעצם אותו הדבר פה, שיש לכם שלושה תווים שאנחנו צריכים להכניס בארבע פעימות. אפשר גם לעשות את אותו הדבר. זאת אומרת, לקחנו ארבע פעימות ועשינו ארבעה תווים שונים ולא חזרנו. יש הרבה משחקים שאפשר לעשות, ואם תתאמנו ותקפידו ותאלתרו ותהיו יותר צעירתיים, זה בסוף ישמע יותר טוב, יותר מעניין, וככה תשתפרו הרבה יותר טוב. עכשיו לחלק של האקורדים והקשה ביחד. אז נגענו מקודם על עניין של יש דברים שלא עובדים טוב ביחד, וזה מספרים שהקפיצה שלהם היא קרובה. שוב, אני אתן דוגמה. 1, 2, 3, 4, 5. 4 ו-5 הם מספרים מאוד קרובים אחד לשני, כי 4 הוא לפני 5. אז הם נשמעים ביחד לא טוב, אבל אם אנחנו ניקח את 4 ו-6 ביחד ישמע טוב, או 3 ו-5. ישמע טוב. עוד דבר נוסף, נלך על התו הכי נמוך והתו הכי גבוה. ברוב הסולמות התו הכי גבוה והתו הכי נמוך הם אותו תו באוקטבה אחרת. לדוגמה, פה בלידיאן התו הכי גבוה הוא D5 והבאס הוא D3. זאת אומרת, בבאס עצמו יש גם את D3 וגם את D4, אבל אם מקישים השני התווים האלה ביחד יש סאונד מאוד הרמוני עשיר שנשמע גם ציל גבוה וגם ציל נמוך באותה הקשה. זה טוב להתחיל עם התו, עם הקשה הזאת, או לסיים. זאת אומרת, אפשר גם להתחיל. ועוד שני תווים שנשמעים מאוד טוב ביחד, זה A3 ו-D3, גם בגלל שבתוך A3 יש את A4, וב-D3 שלנו הצליל השלישי, זאת אומרת D3 בנוי גם מ-D4 וגם מ-A4. אז התו הזה נשמע גם פה וגם פה, ואז בעצם כשאנחנו מקישים על שני התווים האלה יש סאונד מאוד בסי, מאוד שונה משני התווים האלה ביחד. אם ראיתם את השיעור הקודם שהיה בנושא מנגינת דואט, אפשר לעשות את אותו הדבר במקום ימין שמאל ימין שמאל ימין שמאל לעשות אקורדים. דואט ראשון, דואט שני. תמיד יש בדואט יש את העניין של נגינה מסוימת הולכת לכיוון הזה, נגינה אחר הולכת לשם. בסיס מאוד דומה, סיום שונה, ונותן לנו משהו מעניין בנגינה. מקווה מאוד שנהנתם בשיעור, נתראה בשיעור הבא.